שמעת את זה, ג'ודי? מה זה? איך את מחזיקה פעמון? ככה? איך את מחזיקה פעמון? בטוח? אוקיי. עשית פעמון? שימי לב. עוד רגע צריך להרגיש משהו מוזן, את מרגישה, יכול להיות שזה דומה למה שהרגשת לפני כן, או משהו אחר, יכול להיות שזה יהיה באזור הזה, או פה, לא יודע. אם את מרגישה משהו, רק לצלצל בפעמון. ג'ודי, אם את מרגישה משהו, תצלצלי. נהנית יותר מדי. אם את מרגישה לצלצל, ג'ודי, אם את מרגישה לצלצל בפעמון. בגוף כאילו? בכללי, אם את מרגישה, יכול להיות שזה יהיה ביד, כן, אם את מרגישה לצלצל בפעמון. אוקיי, מצוין. תושיט רגע את היד קדימה. שים לב, ימין וימין, תראה איזה חיבור מטורף. חן לזה? מתי שאתה רוצה, זה לא קשור. מתי שאתה רוצה, במה שלך יהודה, זה לא קשור. תהנים. מתי שבא לך. מתי המקום הזה. כל פעם שאתה צריך אותה, אתה עושה ככה ומצלצל את זה.